גם עודד וגם ניר פה. ימינה, ימינה, ימינה. כן, ככה זה הכיוון. ותלחץ G, ותלחץ G על האדמה לפניך מדי פעם, כדי שהמבשר, המבנה שלך יגיע אליך. אתה יודע איך עושים את זה עם העכבר, עם G? הוא לא נותן לי לראות בגלל הגלגלים. הרמתי גלגלים, כנראה לא הרים, לא יודע מה קרה. יש פה שדה איפה לנחות, אבלון? אמיר, אני פורץ. וואי, כן, יורים עליי, אני לא יודע מאיפה. השבדתי אותו?
واي واي قوتي. אתה בתוך הכלי הזה? כן. לא, לא. הטנקים מצד ימין יורים עלינו. טוב, אני מכין עוד איזה אמבוש גדול.